ציפי ברנד, שלום וברכה, יוצרת הסרט גוגל בייבי, זוכת האמי על הסרט הזה, הסרט שעוסק בתעשיית, סליחה של שימוש במילה הזו, אני לא אוהב את המילה. תעשיית יצור הילדים. תעשיית יצור הילדים, זה באמת הסיפור של הסרט. כן. אבל מעבר לזה, אני חושבת שהמקרה הזה, קודם כל זה מקרה מאוד טרגי. כי יש פה בסופו של דבר שני זוגות שמאוד רצו ילד וקיוו לילד. ולא רק זה, גם החיים שיהיו לה בכל אחד מהתסריטים של הילדה עצמה. כן, בסופו המקרה הספציפי הזה שם לנו פוקוס על תעשייה שלמה. ואת אומרת שזה לא רק תעשייה, אלא שדברים כאלה יכולים לקרות. וככל שהטכנולוגיה והמדע לוקחים אותנו קדימה, אנחנו נראה עוד ועוד מקרים שעתידים ככל הנראה להתגלות, בית המשפט התייחס לזה, הוא דיבר על הפריון המלאכותי העתידי שעלול לקרות. עכשיו, למה זה קורה? בישראל מדי שנה, רק בישראל נולדים 10,000 ילדים בפריון מלאכותי, או הפריה חוץ גופית, או לא משנה מה, מתוך 60,000 סייקלים. וואו. המעבדות, זה נתונים חסרי תקדים ביחס לכלל העולם המערבי, זה נובע קודם כל מהסייקי שלנו, אני קוראת לזה ככה, סביב הפרו ורבו, והמשפחה הגדולה, בסופו של דבר אנחנו... וזה שמערכת הבריאות מממנת את זה, בניגוד לאמריקה, ששם $100,000 צריכה לשים לפני שנכנס למרפאה בכלל. כמה מתוך זה, אגב, זה פונדקאות? חזור לבייסיקס, לבלבולים שיתכנו במערכת שמטפלת בעשרות אלפי עוברים מוקפאים בשנה, ועוד לא דיברנו על כל העוברים המוקפאים שמגיעים מחוץ לארץ, מתרומות למיניהם משם, נכון? הנה קטע מהסרט שלך, בבקשה. יש לנו פה במעבדה הרבה מאוד עוברים מוקפאים. זאת אומרת, אלפי זה רק אחד מהטנקים שלנו. בסך הכל לא ספרתי עובר לעובר, אבל יש לנו אלפים אם לא עשרות אלפים. יש עוברים ששוכבים 20 שנה, כי יש זוג שכבר יש לו 2 ילדים והוא לא רוצה יותר, והוא לא בא לקחת את הילדים שלו. יש אנשים שבמשך 20 שנה הגיעו לגיל 60 והם כבר לא רוצות את הילדים. ואנחנו לא יכולים להשמיט עוברים כל עוד לא ניתן לנו היתר מכוון לכך. לכן הם עומדים פה ותופסים המון מקום. תחשוב, עובר מחכה 20 שנה בקור הזה, שמישהו יבוא לקחת אותו. זה קשור לזה, אבל שגם כשעושים כבר את התהליך, אז מייצרים איזה סך עוברים. נכון, זה בדיוק הנקודה. אין פה רגולציה או חקיקה, נגיד בגרמניה, בגלל כל ההיסטוריה והעבר, מגבילים את ההוצאה של הביציות השאיבה ל2 ביציות סך הכל לאישה. אז לא נוצרים יותר. פה אנחנו מוצאים כמה שיותר בשביל להגדיל את הסיכוי להרות. ולכן 2, 3, 4 ילדים, משפחה אומרת, רגע, סטופ. מה עושים עם 10 הנותרים? או 12 הנותרים? זה הסיפור של המעבדות בבתי החולים פה בארץ. אבל אני רוצה להחזיר אותך למקום של הטעויות. כי על זה אנחנו מדברים. יש גם נושא אחר, שאולי נספיק לדבר עליו. מה עושים עם כל המוני בני האדם הדו-תאיים האלה, או הרב-תאיים האלה, ששוכבים שם וזה? האם נותנים אותם למישהו אחר? האם... כרגע בארץ בעיקר לא עושים. בעיקר הם שוכבים פה, ראיתם את התמונה. אבל באמת, איך אפשר, מה זה נותנים למישהו אחר? זוג חסוך ילדים, רוצה במקום ללכת לקנות. אבל זה מטען גנטי של אנשים, של זוג. אני חושב שמה שנפתח פה, וזה אולי באמת אפילו, זה דבר מוזר להגיד, לא דיון לטלוויזיה, במובן שהשאלות האתיות והמוסריות שמונחות כרגע על השולחן, זה שאלות שהאנושות צריכה פשוט לעמוד מול הדבר הזה, עם מיטב אנשיה ולקבל החלטה. אני הסתכלתי מה ההלכה אומרת. מי האמא? מה ההלכה אומרת? היולדת או האם הביולוגית? אפשר לנחש שיש 2 דעות? וכמובן, מחלוקת. מחלוקת. זה מאוד רלוונטי בדרך כלל בפונדקאות וכולי, כדי לקבוע אם הילד יהודי או שצריך לעבור גיור וכולי. ופה זו שאלה. יש פוסקים שאומרים, האם שהרה היא זו שקובעת את יהדותו של הילד וממילא היא אימו. יש כאלה שאומרים, לא, המטען הגנטי. זאת אומרת, גם למשפט העברי, אם הוא יצטרך ללכת, לא יהיה תשובה. לא שיערו את זה, כן. לא יהיה פה תשובה. מעניין מה העליון יפסוק בהקשר הזה, אבל זה באמת הדרך להתחיל להבין מה עושים עם כל הכמויות האלה של העוברים שנמצאים במעבדות. הבעיה שעד שהעליון נפסוק, כבר הילדה תגדל עוד. כן, לגביה זה לא רלוונטי. השאלה אם הוא יהפוך את ההלכה של המחוזית.